אני השתחררתי מהצבא, כפי שאמרתי, טסתי לארצות הברית, נחתתי בניו יורק, ובעצם כאן מתחיל הסיפור. היו חיילים ישראלים שירדו לפניי, והם שמעו שאני מגיע, וחלק מהם היו חברים מחיל האוויר, חלק היו חברים מגולני, אז הם הגיעו לג'ף קנדי כדי לקבל אותי, המפקד מגיע. הייתה איזשהו סוג של הערצה של החיילים, עשינו כל מיני דברים מיוחדים, ואני נזרקתי עם שק שינה אצל חיילים שלי בהתחלה, שעזבו את הארץ. ובאיזשהו שלב הייתי יוצא לבלות, פאבים, דאונטאון, ויליג', בלוז, ג'אז, סנטרל פארק, אני יודע, הייתי לשמוע את בוב מגי ואת יוטו, וללכת להופעות בסנטרל פארק, ובקיצור, אחרי ש... תוך כדי, אני יודע מה, בליינות בניו יורק, הכרתי כל מיני, עוד כמה ישראלים יורדים, עוד כמה קצינים שלא יודעו מה לעשות עם החיים שלהם אחרי הצבא. וירדו, וגם כן ממשמשים את החיים האזרחיים, עוד לא יודעים מה לעשות עם עצמם. היינו חמישה כאלה שהכרנו בפאבים, בברים, כל פעם פגשתי עוד איזה ישראלי אחד, והחלטנו לגור ביחד. אז שכרנו איזה וילה בקווינס, בפרש מדוז, מי שיודע איפה זה, 71st Continental בקווינס. וילה גדולה, כל קצין לקח חדר, החלטנו, בוא נחשוב ביחד, אנחנו נתנו את המוחות שלנו לצהל, השנה היא כבר שנת 91, מלחמת המפרץ בארץ, החלטנו לא מכניסים עיתונים, לא רוצים לשמוע מה קורה בארץ, עזבו אותנו, אנחנו, את שלנו עשינו, שהצעירים יעשו את שלהם עכשיו, אנחנו רוצים לחיות, רוצים להצליח. We came to America to conquest the West, לכבוש את המערב, to become millionaires. הגענו לארץ חופש הדיבור, freedom of speech, liberty, justice, freedom of religion, חופש הדתות, חופש ה... והיום אתם כולכם יודעים שזה הכל שטויות, כי אתם כבר מכירים את הסדר העולמי החדש, נכון? אז אתם כבר הורדתם את המסכה מעל אמריקה, זרקו על זה בטלוויזיה הישראלית אבק זהב, אבל אתם יודעים מה קורה שם. לא צריך לספר לכם מה זה אמריקה. אז היום יש 1,000 מחנות ריכוז באמריקה, וכל המידווסט מלא בדיספוזבל קופס, שזה ארונות קבורה במיליונים. לא צריך לספר לכם שיש מהפכה מהונדסת על ידי צורוס, שרוצה שיהיה בלגן כדי שאמריקה תיתן סיבה למה להפוך את זה למשטר צבאי, federal government, כן? אני לא יודע אם אתם יודעים את זה. מרשל לו, כן, נכון. ואם אתם יודעים, אז כבר אמריקה זה לא אמריקה, כי מי שמסתכל, יש חוזר באינטרנט לכל אזרח אמריקאי, ואני אזרח אמריקאי, אז אתם יודעים ש... שימו לב, ה-executive orders, כן, זה חוקים, חוקי מדינה, מה יקרה במצב שפתאום יהיה מרשל לא באמריקה? פתאום הנשיא מחליט בהחלטת נשיא שאמריקה בחירום, ועכשיו צריך משטר צבאי. מה יהיה אז? כל נמלי התעופה נסגרים. אין יוצא ואין בא. כל מחסני המזון, לא משנה אם יש לך מחסן מזון משלך או יש לך רשת חנויות משלך, הכל הופך להיות אוטומטית. הנכסים של הצבא, של הפימה קמפס, של הפדרל גוברמנט, כל הרכבים, כל הוויקלס, לא משנה, יש לך רויס רויס, יש לך BMW, יש לך קורבט, אני יודע מה, לא משנה מה יש לך. פורשה, זה הכל הופך להיות אוטומטית רכוש של הצבא. הרבה טייסים טסו וצילמו את זה מלמעלה ועלו ליוטיוב. ואני יכול לומר לכם שאת הרל רודס, את הפסי רכבת, אנחנו רואים מהערים הגדולות, ישר לפי המקאמפס, למחנות ריכוז. אמריקה היום זה לא אמריקה. יש שם תשתית לפי 10 משואת גרמניה. זה כרגע לא עובד. אז זה לא בדיוק לא עובד. אז אני יכול לומר לכם שהם יש חוק בארצות הברית, שאסור להיות חסר בית, הומלס. אם אתה חסר בית, השוטר מגיע אליך, לא עשית שום דבר, לא עברת שום עבירה פלילית, הוא שם עליך אזיקים, אתה צריך להחליט. אתה צריך להחליט או שאתה הולך לכלא, או שאתה הולך לפמה קאמפס, למחנה ריכוז. ואז שמים לך כאן FID, זה מזריקים לך FID שזה שביב, וכמובן זה איתורן, זה כל האינפורמציה לגביך, זה יכול להיות גם אולי אמריקן אקספרס, או הוויזה, המאסטרקארד, אבל בדרך כלל אני אמן את זה. ואז מכניסים אותם לשם כרגע, דואגים להם בצורה הומנית. מה יקרה בזמן מלחמה? אני יכול לומר לכם מה יקרה בזמן מלחמה, אתם יכולים כבר לנחש, לא צריך לספר לכם. יש להם את תורת היוגניקה, את תורת הדילול, רוצים לדלל את אוכלוסיית עולם ב-90%, שאתם יודעים,
האילומינטי, הפרימייסון, הבונים החופשים. מי שלא יודע את זה, אז לא התחיל ללמוד כלום על העולם, כלום על העולם, כי זה אג'נדה 21 של האום, של האומות המאוחדות, וזה אג'נדה 2030, זה חד משמעי. אז אני אומר לכם חד משמעי, אמריקה זה לא אמריקה, זה שקר. אני הורדתי את המסכה מעל הפנים של אמריקה וגיליתי את הסמך מהם, את השטן. התרבות הזאת היא תרבות שבסופו של דבר הולכת מצעידה את האנושות לקראת השמדתה, בסופו של דבר, לקראת דילול האוכלוסייה העולמית. אבל אני רוצה כאילו להתייחס למה שהיה אז. היינו כחבורה של קצינים, חלמנו חלומות גדולים. אני רציתי להגיע לנאסא, כבר נדלקתי על טייס אחרי הטיסה בחיל האוויר. את הכספים שלי מקבע כבר טסתי בשדה תימן על 40 טיסות של אלדאונים, והחלטתי שאני אהיה טייס ואני אגיע לחברת תעופה. ואני רוצה להגיע לנאסא. זה היה החלום שלי. חברים איתי, חבר'ה אחרים, קצינים אחרים, רצו להיות מיליונרים, עשירים. זה היה החלום שלהם. כך חיינו יחד, משנים סיגריות בסלון, חושבים איך להיכנס לעסקים, והחלטנו להיכנס לביזנס, ביחד. פאשן, אופנה, תצוגות אופנה לבגדי נשים, בגדי גברים, התחלנו להתעסק עם ארמני ואוסאצ'י, ז'אן פול גולטייר, איב סן לורן, דולצ'ה גבאנה, רנסנס, פוליס, טינק, כל מיני מותגים למיניהם. לא היינו הדיסטריביוטרים המורשים, אבל התחלנו להבריח סחורה מאיטליה ומצרפת. אתם יודעים, הקשר הישראלי קונקשן, הקשר הישראלי. חתמנו חוזה עם ג'יאנקרלו ג'יאנוטי, לא יודע אם שמעתם על זה, זה דיזיינר מעצב אופנה איטלקי, בכלל לא היה באמריקה, התחלנו להביא לארצות הברית. ואני יכול לומר לכם ש... למעשה כבר היה, כן, היה כבר מישהו שכן הביא את זה, אבל הוא הביא את זה בקטן, החלטנו להביא את זה ביותר גדול ולעשות הרבה יותר כסף. ובאיזשהו שלב, אחרי כמעט שלוש וחצי שנים, היה לי כבר כמעט איזה חצי מיליון דולר שחסכתי לעצמי. אני יכול לומר לכם שהיום זה אי אפשר, זה בלתי אפשרי, אחרי ספטמבר 11, וגם אז זה לא היה כל כך חוקי, אבל בכל אופן, מה שהחלטתי לעשות עם הכסף זה לקנות מטוס. אבל לא שמחתי על עצמי, כי אני לא יודע מה זה מטוס, אז חיפשתי איזה ישראלי יורד, מצאתי מישהו בשם יוסי מנור, טייס פנטום, מטייסת 107, מבסיס חצרים, מהכסדות האדומות, והקדוש ברוך הוא כל הזמן מאותת לי ומנסה להזכיר לי משהו, ואני מנסה לשכוח, ואני מבין שהוא רודף אחריי, ואני רוצה לברוח ממנו. תחשוב, קיבלת את החיים במתנה, היית כל היום וכל הלילה במדבר, צעקת שמו ישראל, קיבלת את החיים למטה מדד, טייס פנטום שאיר אותך. קיצור, אני קניתי צסנה 172 בפורט לורידל, פלורידה. טסנו אותו לניו יורק, אני הייתי תלמיד של יוסי מנור, כך צברתי בהתחלה שבעה רישיונות טייס. יש כל מיני סוגים של מטוסים, כל מיני סוגים של רישיונות, והפכתי להיות מדריך טיסה. אני ראיתי שהחברה הישראלים לא כל כך מצליחים, הם התחילו לריב עם עצמם בקשר לכספים, קצת סמים, קצת בלגן, ריבים על, לא רוצה להגיד לכם על מה, והחלטתי פשוט לעזוב את הקומונה ולגור לבד. באיזשהו שלב התחלתי להידרדר יותר. אני מועדון טייס, מכיר בחורה הולנדית נוצריה קתולית, הולנד, תיירת מהולנד, שהגיעה גם כן למסיבות האלה. הכרתי אותה בקונטיקט, אפסטייט ניו יורק, ובאיזשהו שלב היא באה לגור איתי. אני לא סיפרתי למשפחה החרדית שלי בארץ שחזרה בתשובה, אבל התחתנתי עם גויה. ואמרתי לעצמי, טוב, אמא חרדית, מה היא תבין? היא לא תבין אותי. אז זה, אבל לא כדאי שאני לא אכאיב, אני לא אספר מה שלא צריך לספר, שכל אחד חיים פעם אחת, אני זוכר את יוטיוב מנגנים, one life, you got to share, חיים פעם אחת, אוקיי, אז תחיה את החיים שלך, אל תכאיב לאף אחד, אם שלך לא צריכה לדעת מה שהיא לא יודעת לא מכאיב, אז תעלים את האמת, זה הכל. באיזשהו שלב החברים מסביבי היו, רציתי יותר להתקרב וכיוון, אתם יודעים, נאסא זה החלום שלי, אז חיפשתי יותר להיות קרוב לטייסים שהגיעו מאירופה, להתברג בחברה יותר גבוהה, להשיג את הניירות הנכונים, את הרישיונות. למדתי בקולג' בפלורידה, בראוד קומיוניטי קולג', שעזבתי את ניו יורק, עברתי בפלורידה. סיימתי, קיבלתי את חותמת הזהב,
כן, של תלמיד מצטיין לטיסה מקצועית. ואתם יודעים, פלורידה זה המקום הכי טוב, כי שם בעצם יש את קו קנברל בדייטונה ביץ', משם שגרים את החלליות, זה בדיוק המקום להתפתח איתו. אני הייתי נשוי, התחלתי, כל החברים שלי היו נוצרים, והייתי כבר מנותק מחברה ישראלית אפילו בארצות הברית. לאט לאט התחלתי, אתם יודעים, תמיד תמיד הנשמה מתעוררת, אבל התעוררה במקום הלא נכון. התחלתי קצת לחפש רוחניות, אבל עזו לי ויכוחים עם כל מיני גויים. ולצערי, אני יכול לומר לכם שאני לא ידעתי מספיק, וחבר'ה הגויים שם היו מיסיונרים מקצועיים, וגם בקמפוסים, וגם באוניברסיטאות, הם מסמנים אותנו, אנחנו היהודים מסומנים. למעשה, יש בקמפוסים גויים וגויות שהם מיסיונרים, נוצרים מיסיונרים, והם מסתכלים על השמות, הם רואים מי יהודי ומי לא יהודי, ואם זה בחור, אז שולחים לו בחורה, ואם זה בחורה, אז שולחים לו בחור, וכאילו לגרור אותם ל-study group, כאילו ללמוד תנ"ך ביחד. אבל התנ"ך הזה, כשאתה מגיע, בוא נלמוד תנ"ך ביחד, למה לא? מגיעים חבר'ה עם שערות כאלה כמו ישו, וגיטרות, וכיבוד, וזה באיזה בית של איזה, ובחורים ובחורות, ופתאום אתה מסתכל על התנ"ך הזה ואתה אומר, רגע, בוא נה, זה לא התנ"ך שלנו. זה לא בראשית, שמות, ויקרא, במדבר, דברים. זה מתחיל מתי, מרקוס, לוקאס, ג'ון, זה הברית החדשה, ופתאום מתחיל לדבר איתי על הברית החדשה. אז אני יכול לומר לכם שבאיזשהו שלב אני התבלבלתי, והיו להם טענות שאני לא יכולתי לענות עליהם כי לא הייתי מלומד, ולא למדתי מספיק טוב את היהדות. ובאיזשהו שלב הם הצליחו לשכנע אותי, ויהודי ויהודייה הטבילו אותי לנצרות. התבלתי בגולדן ביץ' בפלורידה, חשבתי שאני מצאתי את הדרך אל האמת, והתחלתי להגיע לכנסייה כל יום ראשון, כל סנדי, לתפילות, בכנסיית קורנרסטון, פורט לודרדייל, פלורידה. אני יכול לומר לכם שהיום אני משתמש בידע שלי, אני לא, מי שראה אותי ביוטיוב רואה שאני תוקף את הנצרות, גם, לא רק את הסדר, לא רק את המלאק, גם את עשיו. אני משתמש בידע הזה, ברוך השם, אני יכול לומר לכם דבר אחד, טוב יצא. אני הפכתי להיות אז יועץ ביד לאחים נגד הכנסייה, יועץ בכיר נגד הכנסייה בארץ, והצלחתי להשבית תחנת רדיו בירושלים שמנצרת ירושלים ברדיו, שדרן רדיו שלמד בוותיקן בגיל 57, הגיע אליי הביתה, חזרתי אותו חזרה ליהדותו, היום הוא עם כיפה על הראש, הוא התגרש מאשתו אחרי 20 שנות שנות נישואים, איזה גויה פרוטסטנטית. סגרתי כנסייה באשקלון. עשיתי עוד כמה דברים אחרים, תוכלו לראות אצלי באתר, שפה ברורה, רשימה ארוכה. אני יכול להראות לכם דבר מזעזע, אני כאן על המסך, אני מקווה שזה יעלה. אם זה עולה, אז אני כאן יכול להראות לכם. קראתי שיש פה בעיה. היה לי ויכוח עם נזיר, ממנזר לטרון, שהוא 42 שנה נזיר. והוא, יש לו תואר דוקטור באוניברסיטה בהר הצופים, והוא דובר 7 שפות. הצלחתי לנצח אותו בוויכוחים, הוצאתי אותו מהמנזר, הוא בא לגור אצלי בבית, הוא יהודי. והפכתי אותו להיות יהודי חרדי. אני אוכל להראות לכם את החילוץ, איך הוא נראה כשהוא נזיר, איך הוא נראה... אני מקווה רק שמי שאחראי פה על העסק ש... כמה דקות זה יפגע? מה אתה אומר? אוקיי. כמה דקות זה? בסדר. עוד מעט אני אראה לכם את זה. אפשר להעביר את זה לדיסקונקי, אנחנו מחליפים מחשב. כי נראה לי המחשב לא... מחשב לא? לא מציית ל... משהו בעיה. יש לי את זה בדיסקונקי. אוקיי, אז הם עובדים מחשב. טוב, האמת היא ש... אתה צודק. צעקתי מים, מים, מים. אז אני שתי מים. טוב, זה... ארה״ב, כשהגעתי לארה״ב התחלתי להתעסק עם מטוסים, וזה המטוס שלי, החלום היה להגיע לנאסא. הצילום מלמעלה.
וזה אני בגיל 35, חוזר בתשובה. וזה האבא החורג שלי שהפך להיות אליהו הנביא בן רגע, אחרי שהוא סגר את הפאבים שלו בתל אביב. בואו נסתכל רגע על הנזיר. זה הנזיר. אתם רואים פה את הנזיר. הוא אף פעם לא הצטלם, אז אני נותן לו הוראות, בוא שידעו שתוכל לזכות את הרבים אחרי זה, שהיית בעבר הנזיר, אבל כך, זה האיש, אני פגש אותו במסעדה, ליד הטנק, מי שיודע, בלטרון, ישבנו לוויכוח, הוצאתי אותו, הוא גר אצלי חודשיים, קראתי אותו למקווה, בואו נראה אותו רגע. אתם רואים כאן, אתם עסוקים בשמחת תורה, בהקפות, במוצאי שמחת תורה, ואני הולך להציל אותו מהמנזר. הוא הולך לקפל את הגלימה, להניח אותה לקרית, ולעזוב אחרי 42 שנות נזירות, לבוא לגור אצלי בבית. יהודי, כן. אני מחכה לו כאן, כדי שיצא, הוא יצא כרגע, הוא החליף את הבגדים, גם בגדים רגילים לא היו לו, הוא השאיר את זה, לקח את זה מהגנן שהיה שם, אז הוא השאיל בגדים, וזהו, אני מחכה לו כאן, אני קיביתי את הרכב כדי שלא עשה רעש, כדי שהנזירים שם לא התעוררו, ואז התחיל שם הריבים או משהו כזה. אתם רואים את הצל שלי שם על הקיר? אני מתעד את זה, והוא בא לגור אצלי, כפי שאמרתי. הוא לומד דף יומי. בן אדם פשוט מדהים, כי הוא היה אצלי בבית. מה שלימדתי אותו, אשר יצר, ברכות, ברכת המזון, הכל בסופר דבקות. בואו נראה אותו. שנייה רגע. אני לא יודע אם אתם מזהים אותו, בואו נראה אם אתם מזהים אותו. אתם רואים אותו עם ציציות בחוץ? זה השני, ממש זה. כן, הוא גר אצלי, כפי שאמרתי, היינו חברותה, לימדתי אותו, התחלתי ללמוד איתו משנה ברורה, התחיל לדף יומי, והוא עזב את הכנסייה. האיש שקצת צריך טיפול נפשי, כי אחרי 42 שנות נזירות לעזוב את המנזר, הוא לא יודע להסתדר בכלל עם החיים האזרחיים, אז הוא צריך יד לחיים, סיפקו לו ככה פסיכולוג שיעזור לו, להתמודד עם החיים. אבל זה הסיפור. זה רונן שלום, רונן שלום היה בכנסייה, הזמר של הכנסייה, הוא קרא את הספר, היום הוא יהודי, שומר תורה מצוות, גייר גם את אשתו. איך אולי? אתם רואים פה איזו אישה שיושבת עם ערבים, והיום האישה הזאת היא אישה עם כיסוי ראש, צדיקה, שומרת קלה כחמורה. האישה הזאת חזרה בתשובה בעקבות הוויכוחים בין נצרות ליהדות, יחד עם בעלה. זה בעלה של האישה. בואו נראה את זה ככה. ובואו נראה את המשפחה, איך היא נראית היום. זאת המשפחה. זאת אותה אישה שישבה עם ערבים, וזאת אותה אישה שהייתה ממש, זה בעלה עם הגמל, ככה הם נראים היום, אחרי שהם חזרו חזרה ליד אותם. אבל
אבל אני יניח לזה לרגע. אני רוצה לספר לכם יותר את הסיפור. אני, כפי שאמרתי, טבלתי לנצרות, התחלתי להגיע כל יום ראשון לכנסייה בפלורידה. אולי, כפי שאמרתי, חלומת להגיע לנאסא, אבל והמשכתי, מדריך טיסה, עושה כסף על המטוס הפרטי שלי, מכיר את המטוס כש... והנה יום אחד בכנסייה אני יושב ושומע את השיעור, את הלקצ'ר, את השיעור של הכומר. נכנס אדם שנראה מכובד, כנסייה של 1,000 איש, הוא נכנס אדם מכובד, הוא הגיע ישר אליי, מושך לי בכתף, אומר לי, נעים מאוד, קוראים לי בני כהן, תצא החוצה, אני רוצה לדבר איתך. אני לא יודעתי מה הוא רוצה ממני, אבל אמרתי שאני תכף חוזר ויצאתי החוצה. חשבתי שאולי חסמתי אותו בחנייה, החנייה הייתה מוסה שם בחוץ. ואז הוא אומר לי, ברוך בואך לכנסייה שלנו. אנחנו, אתה לא היהודי היחידי פה בכנסייה, יש פה 40% יהודים. אני מממן את הסניף הזה של הכנסייה, אומר לי בני כהן. ואנחנו, אני חיכיתי לך, גם עבד, חיכינו לך, אנחנו רוצים להציע לך משהו. זו איזושהי הצעה. שאלתי מה הצעה, אומר לי, בוא תעלה על הרכב. תשלח את אשתך הביתה, תן לה את המפתחות של הרכב, סע, אני אחזיר אותך הביתה. אני עולה לזה לימוזין מפוארת, ג'קוזי בתוך האוטו, משהו מפואר ויותר. אנחנו נוסעים למלון שלו, ותוך כדי הוא שואל אותי שאלות, שואל אותי על קורס טייס, ואומר לי, תשמע, חבר'ה, נופלים מקורס טייס, אתם מפילים אותם, הרוב נופלים, הרי בסך הכל מגישים בקשה 5,000 במחזור, מתקבלים 500, אתם מפילים, 30 חבר'ה מגיעים למסדר כנפיים. שישה תעשה קרב, שישה תעשה תובלה, שישה תעשה מסוקי תקיפה, מכוננים, נווטים, פחות או יותר 5x6, מסדר כנפיים של מחזור. אז איפה כל החבר'ה האחרים שממש לקראת הסוף, הפלתם אותם על אופי, על לא מתאים, כל דבר אחר, איפה כל החבר'ה האלה נמצאים? אז אמרתי לו, תראה, פלורידה זה בירת הטיסה העולמית. אפילו בן לדן שולח את הלוחמים שלו לפה ללמוד טיסה כדי לעשות פיגועים. זה בירת הטיסה העולמית, כן? הכי זול, יש שם את הריכוז הכי גדול של בתי ספר. אז הוא אומר לי, תראה, יש פה הרבה ישראלים. בוא נעשה עסק. בוא נפתח בית ספר. ישראלי פלייט סקול, בית ספר לטיסה לישראלים. נמשוך את הישראלים האלה אלינו. נסבסד אותם, אנחנו נסבסד את זה מטעם הכנסייה. הם יגיעו למטרות שלהם הרבה יותר מהר והרבה יותר בקלות, זה יעלה להם הרבה יותר זול. אבל המטרה היא לנצר אותם. אתה בכנסייה שלי, בוא נפעל ביחד. אני, כששמעתי את זה, מבחינתי אני הייתי מסודר עם העבודה שלי, אני עבדתי בחברה טובה, בתור מדריך טיסה, ולא רציתי, ויש לי משהו ביד, ואני כבר עם כסף ועם רווחים ועם מטוס פרטי, מה אני צריך עכשיו לעשות, לחלום חלומות וללכת על איזה 3 נקודות של איזה מיליונר אחד, לא משנה כמה הוא עשיר, אבל יש לי משהו ביד. אז אמרתי, בוא נכיר אחד את השני, אנחנו נוסעים כרגע, אומר לי, למלון שלי. בעיר פורט לודרדייל יש אולי, יש 22 כנסיות פרוטסטנטיות, הם כולם מטיפים עכשיו. בכנסיות שלהם, הם מסיימו את העטפה, הם כולם יגיעו לפה. אני אכיר לך אותם, תגיע כל פעם, אתה מסיים את התפילות שלך בכנסייה בסנדי, יום ראשון, תגיע לפה, יש פה כינוס של כמרים, זקן הכמרים מעביר שיעור, אף אחד לא נכנס חוץ מכמרים, אבל אתה בן חסותי מעכשיו, ואתה יכול להיכנס, אתה תלמד את הנצרות לעומק, אנחנו רוצים לעבוד ביחד ורוצים שתלמד את הנצרות לעומק. אני הגעתי למצב שבו אני יוצא מטעם הכנסייה לוויכוחים עם רבנים. יצאתי לוויכוח עם הרב יוסף יגן, אם שמעתם עליו. הוא גר במונסי, באפסטייט ניו יורק, זה ויכוח איתו. היה לי ויכוח עם הרב עזריאל טאובר. אני הגעתי בתור מין, תקראו לזה, כן? קויפר, מין. הגעתי עם כל ספרי הכפירה שלי, מתי, מרקוס, לוקה, ג'ון, אפוסטוליקון, מסורת הכנסייה. אוגוסטין, טריטוליון, אורג'ן, כל הכתבים למיניהם באיזה פאקג' איזה צ'ימי דם כזה, והגעתי לבית של הרב, הכל היה מתואם טלפונית, תיאמתי איתו טלפונית, הגעתי אליו לסלון. היה ויכוח של 4 שעות בלי לבין הרב עזריאל טאובר, זכר צדיק לברכה. הוא דפק על השולחן, הוא כמעט
גם אני דפקתי לשולחן, אני לא ידעתי מי זה האיש הזה בכלל, אבל שלחו אותי להתווכח איתו. אני למעשה כבר נהסתי מאוד מאוד לתוך הקטע של הנצרות, ואני חושב שהייתי נשאר שם אם באמת הקדוש ברוך הוא לא היה דואג לי לצאת משם. אני חושב שלא לא בזכות עצמי יצאתי משם, ואני אספר לכם ואתם תחליטו אם זה נשמע לכם הגיוני, אתם בוודאי תגידו שזה לא הגיוני מה שאני אספר לכם, ואז אני אראה לכם את זה, אני אוכיח לכם שזה באמת הגיוני, שזה מה שקרה. בסוף תבינו את ההשגחה העליונה. תראו, אחותי התחתנה בארץ, היא מרימה אליי טלפון, אומרת לי, אני מתחתנת, היא אומרת לי, אתה בארצות הברית, ואתה לא אכפת לך, כבר עברו 8 שנים, לא באת לבקר, לא אכפת לך מה קורה איתנו. המשפחה שלי לא יודעת שאני נשוי. היא גם לא יודעת שטבלתי לנצרות. היא לא יודעת, אני הכבשה השחורה של המשפחה. אני בנכר, ומשפחה כבר, אחי משתחרר מהצבא, מתחיל לחזור בתשובה, הולך ללמוד רבנות. קטן ממני בשנה, המשפחה כולה מתחילה לחזור בתשובה. הם קשורים לקהילת אופקים, לרבי שמשון פינקוס, שהם מגיע אלינו הביתה, מגיע לאבא שלי, עוד לשבת איתו. ואני בכלל לא קשור למשפחה בכלל. אני נמצא שם בנכר, כשאמרתי, רחוק מה-set of mind, עם התפיסת עולם שלהם. לא רוצה לספר את האמת, מספר דברים טובים. אני יודע מה, אמא, אני מנהל בית ספר לטיסה, אמא, אני מדריך טיסה, יש לי 8 רישיונות טייס, אמא שלי מטוס פרטי, אני אזרח אמריקאי, יופי, סיימתי את הלימודים, קיבלתי חותמת זהב, ואני תלמיד מצטיין. ספר לה שהתחתנתי, היא תתעלף, היא תקרא, תעשה קריאה, תשב על הישיבה. מה אני אספר לאמא יהודיה? קיצור, כפי שאמרתי לכם, החלטתי להעלים את האמת ולחיות את החיים שלי. אז אחותי התחתנה בארץ. היא מתקשרת אליי, מזמינה אותי לחתונה, אמרתי, אתה לא מתנהג כמו אח גדול, עזבת אותנו, היינו יתומים, אז אתה התנהגת כמו אבא, והיא מתחילה לבכות לי, ואני מתחתנת, אני לא יודעת אם אתה תגיע, ואמרתי, טוב, אני רוצה להגיע, אני אגיע. כאילו, אני האח הגדול שלה. קיצור, אמרתי שאני אגיע לחתונה. הגעתי לחתונה, הגעתי לארץ, הפעם הראשונה, הגעתי עם, לא כמו שראיתם פה, כי אני שם, ביקשו ממני לשרוף תמונות, אבל אני הגעתי עם שערות ארוכות כמו ישו. והגעתי עם ג'קט אור, והגעתי עם שרשרות, והגעתי עם ג'ינסים קרועים, והגעתי עם נעליים של ארלי דיווידסון, והגעתי כמו שחיים בארצות הברית. וההורים שלי ראו אותי בנמל התעופה, אמא שלי גמגמה, זה לא הבן שהיא שלחה לפני 8 שנים, זה לא היה עידן האינטרנט, היה לי תמונה של אמא שלי בסלון, מתחילה לחזור בתשובה עם הדיקנר רביעי של חנוכה, משהו כזה, זה נשאר אצלי בסלון, כבר לא זו, לא את הקמטים על הפנים של אמא, לא את הקירות בבית ואת הצבע בקירות, ולא איך נראה הכפר הקטן הזה, אני חשבתי, אני חי באמריקה, עזוב, מי צריך לחזור לכפר הקטן הזה שנקרא ישראל, שמאל, יד לבנון? אלה אומרים שאלה ערבים, ואלה אומרים שאלה ערבים, וכל אחד אומר שהשני זה ערבים. אני יודע, עזוב, מה אכפת לי? לא מעניין אותי, אני חי בעולם הגדול, במדינה מצליחה, היום אתם רואים מה זה אמריקה, ואתם רואים כמה היא מצליחה, אז כולכם יכולים להבין שבעצם היא למעשה השורש של כל הצרה העולמית. מי שמבין מה קורה שם באמת. אבל בכל פנים, מה שקרה זה שכשהגעתי לארץ, והרואים שראו אותי ונבהלו קצת וזה, לקח איזה כמה, הייתי אומר איזה 10 דקות לפחות עד שהתחלנו בכלל לדבר באוטו תוך כדי נסיעה לאופקים. אני החלטתי, היה לי לא נעים כל כך, ראיתי שככה כמה הם נבוכים, אז אמרתי, אני נורא עייף מהטיסה, נדבר אחר כך. באתי, נפלתי על המיטה, למרות שלא הייתי כל כך עייף, כאילו אמרתי שיש לי ג'טלג, כאילו מהטיסות, כי זה לא טיסה ישירה, זה היה מפלורידה לניו יורק, ניו יורק לא, זה היה טיסה ארוכה. אח שלי מאיר אותי בערב, אני בפעם הראשונה פוגש אותו אחרי 8 שנים, אני רואה אותו עם מגבעת, חליפה. בקיצור, יעקב וסב נפגשו. אומר לי, תשמע, חבל, הגעת לפה, חבל שתפספס את החופה, אז בוא תנוח אחרי זה. אז הוא חיכה לי, אני מבריש את השערות, מסדר את הפפיון, שם את הג'ינס האהוב עליי, ושם את החולצה לבנה שירגישו ככה חגיגי. ואנחנו עולים על הרכב ונוסעים לחתונה. הגענו לחופה.
אתם יודעים, פתאום החתן והכלה נכנסים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. ומה אני מספר לכם, סיפור רגיל? ממש לא. פשוט מאוד, אני מסתכל, אחותי ככה נורא נורא מתרגשת, מרימה את היד, עושה לי שלום, אני אומר לה שלום, והיא לא מאמינה שאני כל כך שמחה שסוף סוף הגעתי לארץ והגעתי לחתונה שלה. ואני הייתי העוף המוזר, אני חשבתי שטוב, היא סטודנטית באוניברסיטה, אז בטח היא תתחתן עם איזה סטודנט, אני יודע, שימו איזה כלוב קטן לדוסים כי היא מכבדת את המשפחה, ואנחנו נרקוד ויהיה שמח ויהיה חתונה נורמלית, כן, סבבה כזה. אבל זה לא היה ככה, פתאום הייתה מחיצה וכולם היו דוסים, ואני קיבלתי, בשבילי זה היה ליקוי מאורות, חושך בעיניים, אני רואה פתאום כולם דוסים, אני עוף מוזר. אני מסתכל על החתן, אני רואה פנים לא יהודיות. תגידו לי שאני מזהה יהודי ולא יהודי? לא, אבל זה היה לי ברור, לא נראה יהודי. עם מגבעת, חליפה. אני מסתכל על אח שלי, אני אומר לו, תגיד לי מה... הוא אומר לי, בחור טוב, בחור טוב. מה מתברר? שמדובר בכומר שהתגייר. הגיס שלי, יש לו 7 ילדים היום. נשוי לאחותי. תחשבו לרגע, לי יש 7 ילדים. אני חושב שאם אחותי לא הייתה מתחתנת עם איזה כומר שהתגייר, שאבא שלו זקן הכמרים של מדינת מקסיקו, אז אולי אני לא הייתי פה היום. אבל הקדוש ברוך הוא גלגל, והוא רצה להציל את הנשמה הזאת, העבודה הזאת, שאולי טעתה בטעות, והייתי ילד יתום, ולא יודע, התבלבלתי בדרכים. אז הוא החליט, היה לו מהלך עם איש שלו. וטוב, אחותי התחתנה, אני הייתי 3 שבועות פה בארץ, לא אמרתי כלום, לא רציתי שיחשפו את הקלפים שלי, והסתובבתי איתם ב7 ברכות, ובסופו של דבר, אחרי שבוע האחרון החלטתי, אני רוצה להיות לבד, לקחתי רכב סחור והלכתי למקומות הקדושים. אבל לא של היהדות. הייתי במקום ללכת לקבר רחל, הלכתי לבית לחם, אבל הלכתי לכנסיית המולד של ישו, ופשוט מאוד הלכתי למקומות הקדושים לפי הבנתי. במקום להגיע לכותל, ראיתי את הכותל, ראיתי הרבה דוסים, אני כאילו, בנה, אני כבר הייתי כאילו אנטישמי. הברית החדשה, מי שמאמין בה, היא אנטישמית. היא מעוררת לשנאת יהודים. אז אני פשוט הסתכלתי, אמרתי, לא, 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 שם אני לא רוצה להתקרב. אני אלך לויה דולורוזה, לכנסיית הקבר. הייתי בצפון, רבי מאיר בעל הנס נקבר עומד כדי שזכות התעמוד לעם ישראל, אני הלכתי לטבול איפה שישו טבל, כאילו בירדנית, ליד גני, אמרתי את מי, וואו, כאן הוא טבל. אני חזרתי חזרה לארצות הברית והמשכתי עם הפעילות שלי. פעילות, בעיקרון פעילות מיסיונרית. זה היה סיפור כיסוי, בית ספר לטיסה, אבל זה בעצם זה היה בית ספר למיסיון. אני לא הסכמתי לעשות פעילות מיסיונרית. אני רציתי את הכסף, כי הבטיחו לי הרבה כסף בתור מנהל, אבל כאילו העלמתי עין עם המדריכי טיסה, עושים פעילות מיסיונרית, אז אני מעלים עין. אבל הם שמו לב לזה, והם הכריחו אותי לצל, כאילו, בסופו של דבר, נאלצתי, כן, להשתף פעולה. יום אחד, כמעט שנה עוברת, הגיש שלי מתקשר אליי, הוא גר בתפרח, הוא גר שם כי הוא רוצה לעשות שמירת עיניים, והוא רוצה להתקדש, ולא מתאים לו בכלל להיות לגור בירושלים, בעיר הגדולה, כי שם יש הרבה, כביכול, רואים יותר פריצות, אז הוא גר בתפרח, במרוקאים, אם מי שיודע על מה אני מדבר. ויום אחד אומרים עליי טלפון, אומר לי, מגיע לי מזל טוב, נולד לי בן. אני אומר לו, מזל טוב, וקצת הייתי מופתע, כי הוא מתקשר אליי, ולא דיברנו במשך כמעט שנה שלמה, פתאום הוא מתקשר אליי, להגיד לי, מזל טוב, החתן החדש הזה. בסדר, אמרתי לו, מזל טוב, אומר לי, תשמע, תהיה אח טוב, אחותך הגיעה מסורוקה, דבר איתה, היא קצת במשבר, בדיכאון לידה, ותגיד לה משהו. אני מדבר עם אחותי, אני אומר לו, מזל טוב, תתעודדי, מה יש לך, סוף סוף, בן ראשון, ואז הוא לוקח את הטלפון, הוא מתחיל לדבר איתי באנגלית, עובר לאנגלית. הוא חושב שאחותי לא תבין, ואז הוא אומר לי, תשמע, אתה יכול להסתיר מהמשפחה שלך מה שאתה רוצה. ממני אתה לא יכול להסתיר שום דבר, אני יודע לך הכל. אני יודע מה אתה עושה. אני ביררתי מי זה האח הגדול של אשתי. אני מכיר את הרב יוסף יגן, אני מכיר את הרב עזריאל טאובר. כשאני התגיירתי, הוא אומר לי, כשאני התגיירתי, פה הרב מרדכי אליהו גייר אותו,
גיור אמת. אז הוא אומר לי, אז אני לא נשארתי פה בארץ, עוד לא הכרתי את אחותך. טסתי חזרה לארצות הברית, ושם השתלבתי בקהילת בלז. וכתבתי ספרי תורה מהבוקר עד הלילה, אני כמה שנים ישבתי וכתבתי ספרי תורה. אני הכרתי את כל הרבנים שם באזור, ב-13th Avenue, ובברוקלין, ובפלאטבוש, ובאפסטייט ניו יורק, במונסי. אז הכרתי את הרב יוסף הגן, והם סיפרו לי, מי אתה? אז בוא ניפגש, מישהו מאיתנו טעה בדרך. בוא נתווכח. אתה תגן על הנצרות, אני אגן על היהדות. רבותיי, אנחנו נפגשנו לוויכוח הכומר שהתגייר כדי להגן על היהדות, והיהודי שהתנצר כדי להגן על הנצרות. זה היה הוויכוח. אבל נפגשנו 5.5 חודשים אחרי זה, ואחותי שמעה את זה פרצה בבכי, ואמרת לי, לא האמנתי לו, מה, אתה יודע, מי אנחנו, איזה משפחה אנחנו, אנחנו מיוחסים לרמב"ן, אנחנו מיוחסים לפה, ואמרתי, שמי, כל הזקנים האלה לא מעניינים אותי. אנחנו עכשיו חיים, זה טוב לאלבומים, אני מוכן לפגוש את, אבל בתנאי אחד, שאת לא מספרת לאבא, אלא למשפחה, את לא מספרת לאבא החורג שלי, לאמא, לא לאחים שלי, לא לחברים שלי, אתה עושה הכל, פשוט, אם את עושה כזה דבר, קחי מספרים, תנקי את הקו של הטלפון, אני לא אח שלך. אמרתי לו, אני מבטיחה לך, רק תפגוש את בעלי, תפגוש את בעלי. היא בוכה, אמרתי לו, בסדר, אין בעיה. קבענו תאריך, בעוד 5.5 חודשים, בום, אנחנו נפגשים במונסי, אפסטייט, ניו יורק. יש שם סמינר של ערכים, הוא מרצה בערכים, הוא חתום חוזה, עם הרב יוסף וליס, מכר תנועת ערכים. אני אגיע לשם, אני אטוס מפלורידה, ואנחנו נשב להתווכח. כשסיגרתי את הטלפון, הרמתי טלפון לבני כהן, אמרתי לו, בני, תשמע, המשפחה שהתחילה לגלות, אני לא יודע איך להתמודד עם זה. בני כהן אמר, תשמע, מה, תבוא כרגיל לכנסייה, תתפלל, תבוא, אנחנו נשנה את הנושא, אנחנו נפגשים כל יום ראשון במלון, במלון שלי, אומר לי, במקום שזקן הכמרים ידבר, אנחנו נדבר נגד היהדות. אתה תדע, אנחנו נכין אותך, מה להגיד? אני רוצה להגיד לכם, פשוט, הכינו אותי, כן, יש לי עוד כמה ספרים, לא רציתי לסחוב אותם, זה קשה לי, זה כבד, אז הבאתי את עיקרי הדברים. קיצור, מה שקרה זה שבכנסייה עצמה, זקן הכמרים, הבין את העניין, והוא רצה שאני אעצג את הכנסייה בכבוד, שאני אעשה קידוש הכנסייה, כן? לא קידוש השם, כן? והוא יושב איתי, יש לו יום של קבלת קהל, אחרי הקבלת קהל הוא יושב איתי ומסביר לי, יהודים יגידו לך ככה, תגיד להם ככה, כאילו מלמד אותי מלחמה נגד היהדות. אני הגעתי אחרי 5.5 חודשים, גם הם שינו את כל הנושא, התחילו לדבר נגד היהדות, כן? משהו כמו 60 דקות לפחות, ואחרי זה חוזרים חזרה לעניינים שלנו. ככה כדי שאני אלמד וכדי שאני אוכל להיות מוכן, כי זה כבוד הכנסייה, זה כבוד הכנסייה. הוויכוח הזה התפרסם בסוף, גם בלייף מגזין, בניו יורק טיימס, זה התפרסם בארצות הברית במגזין יוקרתי שנקרא פרומיס, יש לי את המגזינים האלה, הייתי רק צריך לקרוא את כל הדוגמניות למיניהם, אבל נשארתי את כל החוברות. זה מגזינים יוקרתיים מאוד, שמי שקונה אותם, מי שרוצה לקנות יחטה מפוארת, או איזה מטוס בוינג 747, זה המגזין לקנות, או רויס רוס, או נדע מה. זה המגזינים הכי יוקרתיים שיש, זה מגיע לשחקני הוליווד וזמרים וטייקונים עשירים למיניהם. ובאיזשהו שלב נתנו לי גם כן, בעקבות הוויכוח עם הרבנים, שנמשך, והוא נמשך במשך שנה שלמה, אז נתנו לי לכתוב כל פעם 500 מילים במגזין היוקרתי הזה, אז הפכתי להיות כתב אמריקאי. אז כתבתי איפה אנחנו עומדים בוויכוח הזה עם הרבנים. כל פעם אתה כותב 500 מילים, זה מתפרסם, מתפרסם בכל ארצות הברית. מגזין שנקרא Promise. כל פנים, מה שקרה זה כשאני הגעתי לשם, הגעתי למונסי עם כל הספרים שלי אחרי שהזקן הכמרים הכין אותי, אז נפגשתי עם המשפחה, ראיתי את הבן הקטן, את אדיאל הקטן שרק נולד, ואת אחותי, הייתי איתם, ובאיזשהו שלב
הגענו לבית הכנסת של הרב יוסף יגן, לבית הכנסת הספרדי. חיכינו, היינו צריכים לחכות, האנשים שצריכים להגיע. הגיעו רבנים, לא האמנתי, הם עשו לי אמבוש. הגיעו חצי קשת של רבנים, ב-15 רבנים, וחצי קשת, ואני קיבלתי שולחן קטן. שולחן, אני סידרתי את כל ספרי הכפירה שלי ככה על השולחן, ואמרתי, מתחילים, אנחנו, רגע, מה כולכם עושים פה? אני באתי לבקר רק עם הגיש שלי. אתם תקשיבו, נכון? אמרו, לא, אנחנו רגע, עוד לא הגיע הזמן. אנחנו מחכים לעוד רב אחד. אמרתי, 15 רבנים, מחכים לעוד רב אחד. איפה הצדק? בכלל זה לא... טוב, חיכינו לרב אחד שיגיע בטיסה ממקסיקו, הוא נמצא כבר בנמל התעופה, הוא תופס מונית ספיישל ומגיע, קוראים לו דוקטור, רב דוקטור יצחק בטש. מומחה לוויכוחים בעולם, הוא מסתובב עם המזוודה שלו בקהילות העולם. הוא נחשב לאחד מהמרצים הכי בכירים ביהדות. הביאו אותם את התותח הגדול ביותר של היהדות, בקיצור. דוקטור יצחק בטש. הרבה מרצים בערכים לוקחים את התכנים שלהם ממנו. הוא מרצה גם באוניברסיטאות מכובדות, לפני דוקטורים, לפני פרופסורים. ממש מכיר את המחקרים הכי עדכניים שיש. טוב, אז בסדר, אז הוא סוף סוף הוא הגיע, אני שואל אותו, רגע, אתה זה שמתווכח איתי? הוא אומר לי, כן, אני מתווכח איתך. אז אמרתי, אבל איפה זה פייר שאתם פה 16 רבנים, ואני בכלל לא באתי להתווכח איתכם, את מתווכח מגיש שלי, ואני אחד, ואתם... הוא אומר לי, בוא נעשה את זה פייר, אתה לא חייב לענות עכשיו. כמה זמן אתה רוצה? 3 חודשים? חצי שנה? אין בעיה. תטוס לוותיקן, תלך לרומא, תחזור עם תשובות, יש לנו זמן. בוא, זה לא עניין של שלוף, זה עניין של מחקר אמיתי, נכון? בוא, אבל רק מה, בוא נהיה אמיתיים. מי שמנצח, מפרסם בעיתונות. אמרתי, רגע, אני צריך פה רשות מהחברים שלי בכנסייה, אם נותנים לי גב, אין בעיה, אני הולך איתכם. הרמתי טלפון לבני כהן, הוא אומר לי, רגע, נתנו לך כמה זמן? אמרתי לו, אמרו לי, 3 חודשים, חצי שנה? אמר לי, אם נתנו לך, נגיד, חצי שנה לצורך העניין, אין בעיה? מבחינתנו, תדבר שטויות כל הלילה. תביא את השאלות, אנחנו נענה עליהן. אל תדאג, תענה מה שאתה יכול לענות, תביא את השאלות, תקליט. אנחנו נדון בהם, כל יום ראשון אנחנו מתכנסים, במלון שלי, 22 כמרים, סקן הכמרים, אנחנו כבר נעשה את העבודה. אמרתי, יופי, זה הוקל לי מאוד, אז אני... וכך התחיל הוויכוח. חתמנו חוזה עם 10 סעיפים, וכך התפתח הוויכוח, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. הוויכוח התחיל ב-11:30 בלילה, עד הבוקר, בבוקר הם התכנסו למניין, אני כמובן לא מצטרף למניין, אבל תור יהודי מומר, אבל גם לא היה לי עניין להצטרף למניין. בסופו של דבר יצאתי משם, הם התפללו שחרית, אני הלכתי, הייתי עוד עם משפחה, וראיתי שהם קצת עניים כאלה, ואין להם מספיק כסף, וזה הלכתי לעיר הגדולה, ככה קניתי להם כל מיני דברים בלולים ועניינים, וצריך לתינוק החדש, שיהיה להם. בסופו של דבר, מה שגיליתי זה שהם השאירו את הכל שם, והם לא הסכימו לקחת שום דבר, כי כספים של כספי עבודה זרה, וחזרו לארץ בלי שום דבר, מקום שקניתי להם. בסדר, זה לא... אבל אני, כל פנים, חזרתי חזרה לפלורידה. בכל יום ראשון, מה שקורה זה שהיינו מגיעים, כבר בני כהן עולה, הוא אומר, רבותיי, במקום שנדבר על תיאולוגיה, אנחנו פשוט, סתם תיאולוגיה, נצרות, אבנגליונים, זה, אנחנו נדבר כרגע, נעלה כמה שאלות ואתם תענו על השאלות. אני היום אמור להקליט, להגיע הביתה אחרי שאני מקליט אותם, אני משכתב את הכל, שולח פקס עם תשובות. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו, תשמעו. אם אני לא הייתי בא ומנסה לערער את אמות הסיפים של היהדות, לא הייתי יודע כמה היהדות חזקה. אבל אני הייתי בצד של לנסות לערער את אמות הסיפים של היהדות. וגיליתי, ובסופו של דבר כך כתבתי ספר, אחר כך כתבתי ספר, שאני יודע על מה הנוצרים לא יכולים לענות אף פעם. ואיך למוטט אותם. למעשה הם לימדו אותי. למדתי מפרעו וחבריו. כי שם,
כאילו הם מנסים את התשובות והתשובות, ובסופו של דבר אני רואה לכם לא עונים ולא עונים על השאלות, אבל בוא אני אגלה לכם סוד. מזעזע, יש פה חסיד גור? בין החסידים יש פה חסיד גור? לא, נכון? תשמעו טוב. יש חסיד גור בירושלים שבהתחלה לא רצה להזדהות. שולח שאלות התקפה על הכנסייה מ-100 שערים, יותר נכון, מארזי הבירה. מי שמכיר את ירושלים. הכנסייה התבלבלה לגמרי. חסיד גור יודע יותר נצרות מכל הכמרים שם, שולח שאלות התקפה אדירות, בפקס. אני לא הבנתי מה, טוב, אני יודע מה, חסיד גור, צריך לדעת ספסיימס, אני יודע, צריך לדעת גמורה, לדעת אולי קבולה, אני לא יודע מה. הוא, שאלות התקפה אדירות. שאלתי אותו, סליחה, אם אתה לא מזדהה, תגיד לי מי אתה. לא ידעתי שהוא חסיד גור, כן, אבל. הוא שאלה בצורה אנונימית, אם אתה לא מזדהה, זה הכללים פה. אז אני לא מציג את השאלות שלך. אז הוא מזדהה. הוא אומר לי, תראה, אני היום חסיד גור, אבל אני גוי שהתגיירתי. היו לי 3 תארי דוקטור באוניברסיטה בהמבורג, גרמניה. גם בפסיכולוגיה קלינית, אני גם תיאולוג וגם פילוסוף, ואני מרצה בכיר ברמה הבינלאומית באוניברסיטה בהמבורג, גרמניה. הייתה לי כנסייה של פרוספטריאנית של 4,000 מתפללים בגרמניה, בהמבורג. אבל גיליתי את השקר של הנצרות ובאיזשהו שלב ועזבתי הכל והגעתי לארץ והתגיירתי. רבותיי, השאלות שלו זה פשוט מדהימות. הכנסייה לא יכולה לראות עליהן. אני שאלתי אותו, אני רוצה לספר לכם איך כזה אדם פתאום הופך להיות יהודי חרדי. אז שאלתי אותו, תגיד לי, איך פתאום קם בבוקר כומר פרוספטריאני והופך להיות חסיד גור? אז אני אגיד לכם משהו, שנים אחרי זה, אחרי שחזרתי כבר בתשובה, אני הגעתי לארץ, נחתתי בארץ בהי בסיוון, כדי לקבל את התורה בו בסיוון, אחרי שמחרתי את המטוס, מחרתי את כל ה... ואז גיליתי שזה בעצם היורצייט של אבא שלי, ואף פעם לא עשיתי יורצייט, אני לא, כאילו, אני בתור חילוני, אני לא מכבד כלום, לא זוכר כלום. אבל, אז שנים אחרי שכבר נכנסתי ללמוד, ונכנסתי ללמוד אצל הרב עובדיה יוסף, ולמדתי בחווה דעת, ברוך השם גם הוסמכתי לרבנות, יודע, הרב עובדיה יוסף, למדתי שם 14 שנים בחווה דעת, אבל אחרי שכבר נכנסתי, והחלטתי לעשות מעשה, של קידוש השם לכבוד דוד המלך, רות המואביה, ולכבוד היורצת של אבא שלי. אז היה איזה צדיק אחד בשם רבי יצחק פלד מערכים, שמה שהחלטנו לעשות זה לקחת אולם, את אולם מופת בפתח תקווה, ולהביא לשם כמרים, נזירים, אנשים שהיו בנצרות עמוק עמוק עמוק, כולל נזירה שהייתה, וכולם על הבמה מספרים את הסיפור שלהם, איך הם הפכו להיות יהודים חרדים. וזה היה כזה קידוש השם, אנשים קנו כרטיסים, ישבו אפילו על המדרגות שם ובחו מרוב זה. החסיד גור הזה מספר, ואני תרגמתי אותו אז מאנגלית, הוא דובר אנגלית גם היום, מאנגלית לעברית, והוא מספר שאיך בדיוק כומר הופך להיות חסיד גור. אז תשמעו את זה, זה פשוט מבהיל. אז הוא אומר ככה, קמתי בבוקר, יום ראשון, סנדיי, אני צריך לתת דרשה בכנסייה. ואני צריך לחשוב על איזה דרשת מוסר או משהו, אבל שום דבר לא עולה לי בראש. ואז פתאום, בהמבורג הדלתות, זה לא כמו הדלתות פלדלת שיש לנו בכניסה לבית, אלא יש שם דלתות פשוטות מעץ, ויש שם אפילו חריץ לפעמים... יש שם איזה גומי כזה, שכדי שלא יכנסו משם כל מיני חרקים למטה. אז אומר, פשוט הדבר של המבורג מכניס את המקומון, את המגזין, הכניס אותו מתחת לדלת, אז שלפתי את זה החוצה. השיש היה נקי, פתחתי אותו, התחלתי להלעל, אני פותח את החלון מעל השיש במטבח, שיכנס איזה בריזה, אני, ממול זה הכנסייה שלי. אני רואה את הכנסייה מהעבר השני שלה. אני חתום חוזה, הוא אמריקאי, כן? אבל הוא חתום חוזה, הוא גר בגרמניה והוא חתום חוזה שם. והוא מרצה באוניברסיטה בהמבורג.
ואז אומרת, כשהתחלתי להעלל במגזין, פתאום ראיתי תמונה, את אותה תמונה שאני רואה מהחלון. אותה תמונה. רק מה, התמונה צולמה במגזין מקומה הראשונה, ואני גר בקומה השלישית. התעניינתי מה כותבים במגזין, במקומן של המבורג, על הכנסייה שלי, שאני... ואז אני קורא שבעבר, ב-1938, לפני פרוץ המלחמה, המלחמה פרצה ב-39, זה היה בית כנסת. אבל לא המבנה היה בית כנסת. היה שם פעם בית כנסת גדול. ובקריסטל נייט, ליל הבדולח, עברו שם הנאצים, הם פשוט שברו הכל, הרסו הכל, שרפו את הספר תורה, רצחו את הגבאי שהיה שם, והיהודים פחדו להתפלל שם. הם התחילו להתפלל בבתים. כל פעם בבית של מישהו אחר. זה שם כבר, הנאצים הטילו את מורם שם. ואז הגויים שם ראו כי טוב, היהודים נטשו את המקום, הביאו דחפורים, למה, טרקטורים, הרסו את המבנה ובנו שם את הכנסייה. עכשיו הוא תופס את עצמו פתאום, רגע, אני צריך לתת דרשת מוסר. הוא אמריקאי, הוא גר נולד בווירג'יניה. צריך לתת דרשת מוסר למי? חלק מהם זה הזקנים שהיו שם. מדובר במה? בעושק, בגזל, ברצח ובתמיכה, בפעולה של הנאצים, ובגלל זה, וזה היסודות של הכנסייה. אז אני צריך לתת דרשת מוסר, כי זה לא יסתדר לו כל כך. הוא לא הצליח לחשוב על שום דבר, הוא בא עם המגזין לכנסייה, עלה על הבמה, זה ממש 4,000 מתפללים, אמר להם, רבותיי, מישהו ראה את המגזין הזה? השם הרימו את הידיים, כן, אמרו לו, כן, קראנו. אז אומר לו, רבותיי, אני רוצה להבין. אתם מבקשים ממני דרשת מוסר, אבל יש פה אנשים שבעצם שיתפו פעולה עם הנאצים. אז הייתה שם שתיקה בכנסייה. ופתאום אחד מהאנשי הוועד שם בכנסייה אומרים את היד שלו, אומר לו, סליחה, אתה חתום חוזה, תן את הדרשה שלך ותרד. מה זה עניינך? אז הוא אומר, סליחה, אני חוקר, יש לי... אז היו לו, באותו פרק זמן היו לו שני תארי דוקטור. הוא את התואר דוקטור השלישי שלו קבל אחר כך. אז הוא אומר, רגע, סליחה, לי יש נפש חוקרת, אני דוקטור, אז אני אחקור. אז הוא צועק לו שם אחד מהאנשי הוועד, אז אם אתה חוקר, אז בזמן מלחמה קורים כל מיני דברים. אז הוא אומר, סליחה, אתה מרמה את מי? את הכומר שלך? הרי פה כתוב 1938, עוד לא פרצה המלחמה, זה ימי שלום. זה פשע נגד האנושות. סליחה, אני רואה שאין לכם תשובות. אני משאיר פה את המגזין, אבל אני מחליט להתפטר, אני לא נותן יד לפשע הזה. הוא קם ועזב שם את הכנסייה. כולם מסתכלים עליו איך הוא יוצא. ושימו לב, אחר כך הוא... מאותו יום הוא מספר, החלטתי שבעצם זה לא רק שהנאצים רצחו יהודים, זה בעצם גם אחרי המלחמה, גם מי שחי היום בהמבורג מחסה על פשע, וזה גם שיתוף פעולה עם הנאצים. אני התחלתי להסתובב ואומר עם המפה של המבורג גרמניה מלפני המלחמה ואחרי המלחמה. כל מקום שהגעתי התחלתי להשוות מה היה פה, מה יש פה היום. הוא מגיע לפאצטור, חנות שמוכרת אוכל לכלבים, זה בית מדרש פעם. רצחו שם מאות יהודים. אין שם אפילו שלט לזכרם. הוא היה מזועזע, הפכו את זה לחנות כלבים והסתירו את הכל. הוא מגיע עם הרכב שלו לחנייה של האוניברסיטה. מסתכל, הוא רואה פה היה בית כנסת הגדול, הבית כנסת המרכזי של המבורג גרמניה. רגע, אין שלט, אין כלום, בעצם... הנה, פה ארון הקודש, כאן היה צריך להיות התיבה של היהודים, נרצחו פה מאות יהודים, אין זכר לכלום, הפכו את זה לחניה של האוניברסיטה. הוא היה מזועזע, הוא החליט לעזוב, כאילו, המשיך להרצות, אבל התחיל להתעניין יותר ביהדות, ואז הדיקן באוניברסיטה, הוא רצה לקבל את התואר דוקטור השלישי שלו, הדיקן באוניברסיטה בהמבורג אומר לו, תשכח מזה, שמעתי שהתפטרת מהכנסייה ושמעתי שאתה מתעניין ביהדות. אני הייתי על הטנק של היטלר ואני אדאג שאתה לא תקבל את התואר הדוקטור השלישי שלך. אז הוא עזב את גרמניה, טס ללונדון
אחת מהאוניברסיטאות שם, אני לא יודע, זה קמברידג' או אני לא יודע בדיוק איזה אוניברסיטה, אחת מהאוניברסיטאות בלונדון, אבל הדיקן באוניברסיטה בגרמניה הרים טלפון לדיקן, והוא מספר לי את זה, לדיקן בלונדון, באוניברסיטה שם, אני חושב שזה קמברידג', הוא אומר לו, אל תיתן לו את התואר דוקטור השלישי, הוא עזב את הכנסייה, הוא מתעניין ביהדות. הוא טבע בסופרים קורט ג'אסטס בבית המשפט העליון, על, שימו לב, אנטישמיות נגד גוי שמתעניין ביהדות. הוא זכה במשפט, קיבל את התואר דוקטור השלישי שלו, והגיע לארץ, והתגייר. היום הוא חסיד גור. קוראים לו דוקטור אשר וייד, היום הוא גר בארזי הבירה. הבנות שלו לומדות בבית יעקב. ייצור, נכנס לתוך העולם החרדי. שאלת התקפה שלו, בום. אני יכול להגיד לכם משהו. האיש הזה נותן הרצאות באוניברסיטאות כמו אוניברסיטה הכי מכובדות, יל, אוניברסיטות מכובדות. אבל הוא מסתובב עם שכפץ שלו, לא משנה, מה לא אכפת לו, זה יכול להיות אנשים שמצאים, יכולים להיות כמרים, פרחי כמורה, לא מעניין אותו שום דבר. הוא עושה להם שחמט לכולם. 5,000 איש באוניברסיטה מוכיח להם שהיהדות אמת. ירד מהבמה, יש לו דיסקים, יש לו קלטות. עכשיו שימו לב, אני הזמנתי אותו, ואם אתם זוכרים, עשיתי יורצייט לאבא שלי ותרגמתי אותו, אבל הזמנתי לשם עוד כמה אנשים חשובים. אחד מהם זה הארכיבישוף של כל מדינת ארגנטינה. הארכיבישוף, קוראים לו חוסה פונטנה, הוא בגיל 70 עזב את משרת הארכיבישוף שלו, הגיע למאה שערים, פגש את הרב פרנק, חסיד ברסלב, שעשה לו ברית מילה וגייר אותו. רבותיי, הארכיבישוף הזה, שימו לב, החביא את עצמו במקלטים שם במאה שערים וגר בלי כתובת, בגלל שחיפשו אותו כדי לרצוח אותו, כי זה היה קלון לוותיקן, כי הוא היה ארכיבישוף בארגנטינה. אנחנו, הוא לא הסכים לבוא בגלל, ליורצייט של אבא שלי, בגלל שהוא פחד שירצחו אותו, אבל הקראנו אותו על המסך. ומי שתרגם אותו, המתרגם זה הגיס שלי, הקומר הצעיר שהתגייר, שהייתה לו כנסייה של 400 מתפללים, ואבא שלו בעצם הקומר הראשי של, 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 של מקסיקו. אבל הוא רק המתרגם, וגם אני רק המתרגם, של מי? של דוקטור אשר וייד, שהוא כנסייה של 4,000 מתפללים בהמבורג גרמניה, עם 3 תארי דוקטור באוניברסיטה, בעל שם עולמי. עוד בן אדם נוסף שהיה לה שם על הבמה, קוראים לו יוסף ברטו. יוסף ברטו, הוא היה כומר של כל פריס. פריס רעשה, כשהוא החליט לעזוב את הנצרות, היה לו ויכוח עם יוחנן פאולוס, עם האפיפיור, והוא אמר לו, זה לא יכול להיות שאפשר לחיות ככה, צורת החיים שלנו היא לא נכונה, אנחנו לא מתחתנים, אנחנו בלי נשים, ולכן יש פדופיליה, ויש בכל מנזר לגברים, יש מנזר לנשים באמצע בית קברות לתינוקות, או בכלל בית יתומים. אספר לכם מה קורה שם זוועת עולם. בכלל, באותה שנה בארצות הברית, בחוף המזרחי, היו שם 2,000 מקרים של פדופיליה בקרב הנצרות הקתולית, הכמרים הקתולים. זה עיוות, הוא מחליט, אני הולך לבדוק את היהדות. הוא פורש מהתפקיד שלו, מגיע וסוחר דירה בבית הכרם בירושלים, מתחיל להתעניין ביהדות, ומרים טלפון לנזירה ברומא, ואומר לה, תשמעי, אני צודק בוויכוח. היא השתכנעה, היא בת 65, הוא בן 70. היא השתכנעה, הגיעה, שכרה דירה בבית הכרם, התחילה לחקור את היהדות, ובשנת 2008 הם התחתנו, כשהיא בת 70 והוא בן 75. חתונה חרדית בהפרדה. אז הזמנתי אותם לבמה, כדי שהם יספרו את הסיפור שלהם. מי תרגם אותם? הרי הם דוברי צרפתית. מי שתרגם אותם זה כומר צעיר שעד היום עובד ביד לאחים, קוראים לו בנימין קלוגר, אם אתם שמעתם עליו. מי שלא שמע, שרים טלפון יד לאחים, אני רוצה לדבר עם בנימין קלוגר, שישאל אותו.